שלושה שבועות שאלי אוקבי מפגין מחוץ לבית ספר ספיר בלוד. זה לא בית ספר רק ליהודים, זה גם בית ספר לכל התושבים פה בעיר. כשהגיע לרשום את בנו לכיתה א', הופתע לגלות שבית הספר הפך לבית ספר טלי, שבו מלמדים תוכנית תגבור לימודי יהדות. למרות שזה בית ספר שאומרים שיש בו תוכנית טלי ולימוד תגבור יהדות, אני עדיין מעוניין לרשום את הבן שלי לאותו בית ספר, עם אחותו. אבל למרות התעקשותו של אלי ובניגוד לכל כללי משרד החינוך, המחייבים את בית הספר לקבל כל תלמיד, במחלקת החינוך בעירייה עורמים קשיים. לא רצו לרשום אותך כי זה בית ספר נהפך לבית ספר טלי, תגבור לימודי יהדות. אבל יש לי ילדה שם שלומדת בכיתה ג' כבר. השנה זה נהפך, השנה שעברה. מה זאת אומרת, בלי שום הודעה וכלום? עכשיו אפשר, עכשיו זה סיפור, עכשיו זה לא קל להירשם. בהקלטות שהגיעו לידינו ונחשפו הבוקר בתוכנית סדר יום בכאן רשת ב', לא רק שבעירייה העמידו קשיים, גם שכנעו את אלי למה לא כדאי לבנו להיות בבית הספר. אני חושבת שהורא הולך להירשם לבית ספר, חשוב שהוא ידע מה ההדגשים של בית ספר. לא סתם לומדים היסטוריה, הם לומדים יהדות, צריך לדעת את זה. רק כשהילדה שלך בג' לפני 3 שנים באמת זה לא היה. כשהגענו לצלם בצהריים את אוקבי, הפתיע אותנו משלחת מעיריית לוד, ולפתע פתרה את הכל. אז אני יכול להיכנס למנהלת עכשיו לרשום? מי לא נותן? מי לא נותן? בואו נראה. עכשיו אתה, מי אדוני? אני דובר העירייה. אתה דובר העירייה. אני מקפל את זה עכשיו, אתה נכנס איתי למזכירות ואני רשם את הבן שלי לבית ספר? בוא, תפדל. מי שמאושר יותר מכולם הוא דודו, בן 5.5, שעכשיו יודע לאן ילך ללמוד בשנה הבאה. בבית ספר ספיר. ספר ספיר. ספר ספיר. אני רוצה שדודו יבוא, כי אני לא רוצה להיות לבד, כי אין לי שם מי לשחק, אני רוצה שיהיה לי פשוט שם אח. מעיריית לוד נמסר כי העירייה אינה מפלה רישום לבתי הספר הממלכתיים על רקע דתי. אשר לבית הספר שבו לומדים ילדים גם מהחברה הערבית, בית הספר החל את תהליך ההכרה כבית ספר טלי כבר בתשע"ו. למהלך הזה היו שותפים ועד ההורים, המורים והנהגת בית הספר. במשרד החינוך נמסר כי בבית הספר לומדים יחד יהודים וערבים, והמשרד עומד על כך שהוא יימשך כך, הן מבחינת התכנים, הן מבחינה ניהולית. רישום התלמידים ובאחריות הרשות המקומית. אולי דוגמה להלך הרוח בבית הספר, שימעו מה אומרת מורה לאלי בזמן שהפגין לטובת בנו הקטן. לא, אני רואה שבית ספר יהודי צריך ללמוד בבית ספר ערבי, ואיתה התבוננות פה, ואני רואה את זה כולו, ולמה יהודים צריכים להתבונן עם... חשוב להזכיר גם למורה הזאת, על פי החוק בית הספר חייב לקבל כל תלמיד, בלי הבדל דת וגזע.